מה קורה? רשום ורשמות כאן שון, ואנחנו בעוד פרק של קלאש רויאל. ולכבוד פרק 10, שנייה אחת, תיעלם, כן. לכבוד פרק 10, אנחנו פותחים פריג'אסט, בלי אינטרנט, בלי וי-פיי. לא משנה. דקה. אין לי אינטרנט, זה לא עובד טוב. לכבוד פרק 10, לכבוד פרק 10 של קלאש רויאל, אנחנו נראה לכם דקים שווים, לדעתנו. אני אראה לכם דק שווה, לדעתי. אבל זה רק דעתי האישית, אתם צריכים לכבד אותה, ורגע. זה אנשים אחרה בדק בקלן הזה. קלן נחמד, אבל אנשים אחרה. אוקיי, אנחנו נראה לכם דקיקו. תדבר טוב. תדבר טוב שם. תתחיל לדבר. אוקיי. דקים נחמדים שכדאי לעשות. הדק הראשון הוא זה. פרינס לא חייב שהוא יהיה לבל 2. אפשר שהוא יהיה בכל רמה. הוא טוב. לא משנה באיזה רמה, הוא טוב. ברברים. אם הם מתחת לבל 5, אני לא מציע לשים אותם בדק. אפשר להחליף אותם בסקלטון ארמי או במיניון. או, כאילו באלה. מוסקטרס. לבל 3, כבר תשימו אותם, אין בעיה. ריינג' בורסון. כל רמה מעל, זה טוב. שיקוי לייטנינג. כל רמה טוב. כאילו, אפיקים כמעט כל רמה הם טובים. אוקיי, עכשיו לחלק הזה. כל רמה, אחרי רמה 3, קחו אותה. אם אתם לא שמים אותה, אתם משוגעים. דרך אגב, לבל 6! היא לבל 6! 6. כן. אוקיי. עכשיו, שני הקלפים האלה, אני תמיד מחליף אותם. פעם אני שם בלון. וענק, ענק מלבל 3, בלון בכל לבל. פעם אני שם מיני פקה וסקלטון ארמי, כל מיני, אבל כרגע אני מיני נור, כי שניהם יחד, כאילו שניהם משתייכים לאותו סוג. ואיפה זה היה? בום טאוור, כי הוא פשוט הגנה טובה. יפה, מי שלח לי מוסקטר? תודה לך. הרבה זמן לא קיבלתי מיני פקה. אני אוהב את זה. או, אולי נעשה גם קרב בפרק. כפי שאתם יראו, אני משתמש בדק המקורי שלי. שזה מה שראית לכם לפני שנייה. ובאופן ספונטני לגמרי, אנחנו מתחילים קרב. אוקיי, ברברים, אז בוא נשים מוסקטר. היי, וולקרט. אני אשוגה לגמרי. אוקיי. לא משנה, הוא נצח אותי. מה עושים? שמים הגנה. אוקיי, הוא כסח אותנו. לא נראה, לא תראה. לא נראה. תשתה את עצמך, אני צריך לחשוב. אהו, אהו. ממש לא צבא, לא משנה. עכשיו, בוא נחכה, ניתן קצת לקציר. ידעתי שהוא יעשה את זה. יש שהוא לא תקף, הוא לא הצליח. ניצחתי. ברברים לבל 8, יפה. הוא גם לבל 8 בבית. אוקיי, יותר חזק ממני. טוב, נעשה ככה. או שלא, זה לא היה רואה אותו. טוב, אנחנו מפסידים לו. מפסידים לחבר בקלן. בואו נראה לי לצח. מוסקטר או וולקר. לבל 6. איך ידעתי? לבל 7 או לבל 6?
כמעט. טוב, אני המפסיד לא בטוח עכשיו. אבל כמו שאמרתי, אני לא הכי טוב במשחק. אוקיי, דאבל אקצל. עכשיו זה החלק היותר טוב של הקרב. מיניונס. תראה, אפילו עבור כאן, אתה יכול להתאים את שם בבירה. אתה יודע מה ככה? אתה יש לנו עוד עם הכפולה. אוקיי, זה רק דק אחד, אפשר גם לעשות דק אפיקים. כן, קיבלתי את הפקה לא מזמן, אבל אני לא משתמש בה כי אני לא טוב עם קלפים יקרים. דק אפיקים, בוא נתחיל. אפיק, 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 אפיק. בוא נהיה נחמדים. פיק, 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 פיק. שיט, החלפתי, לא נורא, לא נורא, אני לא צריך אותו. כן, ניקח גם אותו. אוקיי, וולקרית, בשבילי יהיה פיק, אז לא מעניין, אבל אתם יכולים לשים כל אפיק שאתם רוצים ואתם יודעים להשתמש בו. זה קלן האפיקים. עכשיו הוא יקר, כאילו, רגע. מאוד יקר, מאוד יקר. אוקיי, שנייה אני אלחם בו עוד פעם. אני רק אחליף משהו. בוא נראה. אוגריידה. במינינס. יאללה, בוא נלחם בו. עוד פעם אחת. אוקיי. בוא נחכה שהוא ישים חיילים. אנחנו נחזור לכם עוד כמה שניות. והתחלנו קרב. בואו נראה, עכשיו מה יוצא. טוב, לפחות אני קרוב. אז ככה. ענק. הגנה, שיט, אין לנו הגנה טובה. לא, אוקיי, קצת יותר טוב ממה שאני מכיר, אבל אורן יהרוג אותי. זה הכל אצלו לבל 8? מזל שהבולקרית שלו לא קיימת. 9 דקות לפרק, אוקיי. וולקרית. אני אוהב וולקרית. דאבל אקציר. טנס גארד. בוא נעשה זה עכשיו, ככה אני אוהב את הענק לגמרי. פעם אחת בחיים שלנו עשו משהו רעים. אוקיי.
אוקיי, שנייה, אני חוזר אליכם.